זה המצב, בשירו מקבל את הכדור, מסתובב מצוין, עדיין עם ההזדמנות, הכדור בעמוד, מי לריבון? איזו החמצה, לא יאמן. בשירו מקבל כדור 20 מטר, בדיוק כמו שאלי מחקו צייר אותו, איזה פעולה של בשירו מנער את שני הבלמים שיוצאים אליו. כדור הראשון לקורה, כדור השני, אל נתן מגיע עם באמת עם כף רגל נעולה, מגיע כמו שצריך דווקא עם החלק הפנימי, לא עם המלך, הכדור הזה לא נכנס פנימה. החמצת ענק. עוד כדור אל בלו, מעביר את זה טוב. בן בסד, אל תעמדו לשם, זה 1-0, בן בסד עושה את זה נהדר, יופי של פעולה, זה נראה פשוט וקל, קל מדי אפילו. בלו הוא זה שמשאיר את הכדור, עכשיו הכדור המצוין של הבוקרד, בן בסד, 1, הפועל פתח תקווה 0, איפה ההגנה? גל כהן לא היה זה שצריך לקחת את דיירו בלו אלא דן אדו, דניאל אדו, כדי שגל כהן יקבל את החלוץ מימין, בן בסד, שני חלוצים העומדים ביחד. בסופו של דבר, הבלם השמאלי הוא זה שבא למקום של הבלם הימני. בוא נראה עכשיו את בן בסד, הוא לא בנבדל. בן בסד ילך אל השער, הוא ימסור, בן בסד מוסר. זה יכול להיות הזדמנות של אריאל בועט. עוד ניסיון! וזה כמעט נכנס. בן בסד עשה את הפעולה נכון, מוצא את אריאל שלא מצליח לייצר את המצב. קודם כל, אם קשר אחורי כבר יוצא קדימה, זה כבר ברכה. ההבדל בין הפועל חיפה לפועל פתח תקווה, שהפועל פתח תקווה מניע את הכדור ליד, שחיפה מאורגנת, הפועל חיפה חוטפת ויוצאת יותר קדימה, יותר נוח למשחק. שירו חותך לכיוון המרכז, טהן, מקפיץ את זה, זו ההזדמנות, וזה... אין שער! לא יאמן, זה שוב קורה לה. קו ההגנה של הפועל חיפה שבור לחלוטין ולא מתורגל, ואני לא בטוח שאם אל נתן לא נופל, גם זה לא פנדל ובן לולו מקבל אדום. בשירו מתחיל בפעולה הזאת, כדור גדול של רפי דהן מאחורי קו ההגנה. חלוץ שמקבל שתי הזדמנויות כל כך קורצות ולא עושה מזה שער. פשוט ענק. כן, השחקן הזה כבר הגיע להפועל תל אביב. עכשיו ההזדמנות לשוויון! פתאום מוצא עצמו סרור במצב כזה, אבל עכשיו עוד ניסיון! איתן סרור! הפקרות. פשוט מדהים, עכשיו כאן, תגיב כבר, חבל. והוא הולך, והוא מחפש, והוא מוצא את מי? את הבוקרד. עדיין רן הבוקרד, צריכה לבוא הצטרפות ואין. חנן ממן שם, ממתין למפתן הרחבה, והבוקרד עובר מצוין, צריכה לבוא גם מסירה לממן, הבוקרד הולך לבד וטועה בגדול. עומד ומבקש סליחה מכולם. פעולה גדולה של רן אבוקרט, אבל צריכה לבוא כאן מסירה, חייבת לבוא מסירה, ואירו בלו מפנה לעצמו נכון, אבל רן אבוקרט, אתה יודע, בואו נראה אם זה של הפועל פתח תקווה עם צרפתי. צרפתי מקפיץ את זה טוב, הנה ההזדמנות של סרור, איתה סרור נכנס, וזה אחת אחת בשירו. גיא צרפתי מקפיץ את זה, הכדור מגיע אל סרור, חי בן לולו נכנע כל כך בקלות, בשירו כובש. אתה מבין עכשיו כמה כישרון יש בעידן סרור, כמה כישרון יש בו, אבל את ראיית המשחק הזאת של גיא צרפתי לא מלמדים באף מכללה, באף קולג', הוא בכלל בצד ימין בבינת השסר בימין, אבל הוא מדמיין את המשחק, הוא יודע שכולם מסתכלים עליו, אז הוא מקפיץ, דוחף את הכדור לרחוק מעל כל ההגנה. תגיד, בשירו הקים שם מחנה, עשה פיקניק, מי? איפה? איפה ההגנה? מצליח איכשהו לקטוף את הכדור, וזה לא נכנס. מה תגידו על זה? עם פרצוף חמוץ, חיוך מריר, וכמעט 2-1, אבל רק כמעט. חנן ממן שם נכנס, אבל הכדור לא נכנס. חנן ממן נכנס, והכדור של גל הראל זה מהכדורים שאנחנו זוכים מבקע, מסובבים, לא גבוהים, חזקים. נפגש... מאוד מעניין יהיה לראות את הפרשי השערים בין הקבוצות, עכשיו זה נפנים! חם ולוהט כאן בקריית אליעזר, איברהים בסיט עושה את זה בדקה ה-80, האם זה השער שמשאיר את הפועל פתח תקווה בליגה? שמח וצוהל, הנה הנגיחה, אוהד כהן רק בביט. איזה התרוממות, מעל מי? עודד אל קיים. דיברנו על זה שעודד אל קיים הוא לא בלם משמאל, הפוזיציה לא נוחה לו, עד כהן לא יכול לצאת לכדור הזה. גיא צרפתי מסובב כדור גדול, הפועל פתח תקווה גדולה בנייחות. יניח אגמון מסיים את המשחק, הפועל פתח תקווה משיגה את המטרה, ניצחון כאן, וכנראה עוד עונה בליגת העל.